ברוך הבא לאוויזה אתיופי. שלום, נקרנה לאתן לברנה. בוד 400 מטר ככר לפענך. תמשיך ישר, תצא ביציאה הראשונה. ולאחר מכן דגה שמאלה. מפגן דובק במסכה דרך עכשיו. תיזהר, חתול לא כלב במצע כביש. מנשה, חתול לא כלב. חתול עכשיו. בת 300 מטר עכשיו. מצלמה מורד לפענקה ושוטר אחד מרוקאי. תמשיך ישר. תסלט, תסלט. תסלט, תורד גשם. מה אתה מפגר? מה אתה מפגר? אתה לא רואה גשם? תמשיך ישר. תצמן לנתיב הימני עכשיו. דובך על הפגנה במשיכה דרך עכשיו. הטיסה לא שמה, לא לצוא לשמה. אני מחשב מסלול מחדש. הנקרנה לתרנה ברנה קראת לסתרנה לורנה תרנה נגעו תרת לסתרנה לורנה קראת ורנה לתרנה קראת רב. בעוד 200 מטר דקה שמאלה בבקשה. תסעלה תורד גשם עכשיו, הלבבות עכשיו, הלבבות, מה הכין לצו עכשיו? לאט לאט? כל הכבוד? למעלו, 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 למעלו. בעוד מהמטר עכשיו, דובך שוטר עכשיו, עכשיו עליה, נגד נטר נלאו, נגעו. תודה רבה.